Last night I lay a-sleeping, there came a dream so fair. I stood in old Jerusalem, beside a temple there. I heard the children singing, and ever as they sang, methought the voice of angels from heaven in answer rang. Methought the voice of angels from heaven in answer rang. Jerusalem, Jerusalem, lift up your gates and sing, Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And then methought my dream was changed, the streets no longer rang. Hushed were the glad hosannas, the little children sang. The sun grew dark with mystery, the morn was cold and chill, as the shadow of a cross arose upon the lowly hill, as the shadow of a cross arose upon the lowly hill. Jerusalem, Jerusalem.
שוב שמח להיות כאן איתכם. אני יודע שחלק מכם לא כל כך טוב, אני חושב שכולנו לא שמחים עם המצב, עם כל מה שקורה היום במדינה. אז יש חוסר ודאות, אבל זו מין תמונה שמה שגם קורה ברחבי העולם. זה לא רק בישראל, איפה שאנשים פשוט נמצאים, תמיד יש חוסר ודאות ויש סכנות ויש תמיד בעיות. פשוט אנחנו נמצאים פה, ופה זה ספציפית משהו אחר, כן? אבל יש גם במקומות אחרים גם סכנה. זה לא שרק בישראל יש בעיות, אז זה לא... אל תהיו כאלה עם סיבה לחשוב, נגמר, אני זהו, יוצא מישראל. זה לא כזה. אז זה משהו שהתחיל כבר אלפי שנים אחורה, וזה יימשך כך. וזו בעצם מובדה כדי שאנחנו נוכל לראות שכמה אנשים שם זקוקים בלדעת את האמת. ולדעת באמת את אלוהים, שאנחנו כן מכירים אותו. אז אני שואל שאלה, האם ישוע הוא קם לתחייה? זו שאלה, כן? בטוחים בזה. אנחנו נמצאים בתקופה דווקא שכל העולם, אני חושב היום, מחר, בעיקר, כמעט כל אסיפות בכל העולם הולכים לעשות אסיפות של תחייה, של בעצם ישוע, כדי לחרור את זה שישוע הוקם לתחייה. ובאמת יש בעולם כולו את העובדה של לדעת שישוע הוא בעצם הכפרה שאלוהים שלח בשבילנו, בשביל כל אחד ואחד מאיתנו, כמו שמרק אמר. אז פעם, לפני אלפי שנים אחורה, רק כהן אחד היה לו יכולת לבוא רק פעם אחת בשנה, לפני אלוהים. וגם, כמו שהוא אמר, היה צריך לעבור מין תהליך, זה לא היה ככה, אני נכנס, פותח דלת, נכנס, מדבר עם אלוהים, שומע, מקבל הנחיות רעות, הולך ומסביר לאנשים, זהו, קיבלנו סליחת לכל השנה. זה לא היה כזה כל כך קל, אבל בשבילנו היום, באמת, אלה שקיבלנו את המתנה הזאת כל כך גדולה, ואנחנו מאמינים, באמנו שישוע הוא המשיח, באמת זה בקלות, כן? כי אנחנו היום, אפילו אין צורך לפתוח שום דלת, אין צורך לעשות שום דבר. רק לפתוח את הפה, לדבר איתו, והוא שומע אותנו. ולפעמים אני חושב שהקלות הזאת, כל כך קל, מביא אותנו למחשבות שבעצם לא כל כך חשוב לנו לעשות כל מיני דברים, או לשמור את החיי הקדושה, כי בעצם כבר המחיר שולם. ואנחנו כבר התרגלנו לזה. ובגלל שהתרגלנו לזה, חושבים שרק פעם בשנה צריכים לזכור את התחייה של ישוע, וזה לא זה. ישוע הוא קם לפני 2,000 שנה אחורה. זה שאנחנו עושים את זה פעם בשנה, אז בגלל תאריך ספציפית, שהוא כן קיים את ההבטחות שאבא נתן לו לקיים, ואנחנו נראה את זה היום, משהו שכן רציתי לשתף איתכם, אבל כן זה חשוב, חשוב מאוד, שאנחנו באמת שקיבלנו את המתנה הזאת כל כך גדולה, שלא ניקח כמובן מעבר. פשוט זה לא לקחת את זה בקלות. פולוס השליח אמר לנו, אם קיבלנו ישועה שכזאת, צריכים לשמור אותה. כן? לא רק פשוט. קיבלתי את ישועה, יש לי חיים נסחי, ונגמר, נחתמתי דרך רוח הקודש. זה לא רק זה. אנחנו צריכים לחיות חיי קדושה יום-יום. עובדה שיש אנשים שהיו בינינו ועכשיו כבר אין לנו אותם. עובדה שהיו אנשים שהרימו את הידיים ואמרו, אני מאמין שישוע הוא המשיח והיום אין לנו אותם כאן. כי ברגע שמגיע שרות או כל מיני דברים שמגיעים, אז האויב הוא תמיד מבלבל, הוא מביא סכנה לחיים של מאמינים בעיקר, ומוציא אותם מהאמונה. וזה בגלל ההתקררות האיטית של התרגלות של לדעת שישוע הוא המשיח.
עכשיו, באמת לקחת את זה בעובדה שהוא כן קם לתחייה, אבל לקחת את הדברים של אלוהים ברצינות כל כך, ואנחנו נוכל לפחות לא רק להיות יותר דומה לו, אלא גם נוכל לשנות את הסביבה שנמצאים בו. אז היום, בעצם לא היום, אנחנו נמצאים בשבוע של פסח, ואתם יודעים את כל העם היהודי, הוא חוגג את החג במיוחד, אבל עם מחשבה אחד. בדרך כלל המחשבה זה רק לזכור שעבדים היינו, כן? זו המחשבה. ואז עושים קניות, הולכים לבושים יפה, כל המשפחה באה לשולחן, מכינים שולחן מאוד יפה, כן? מבשלים מאוד יפה. הכל מסביב לשולחן הזה, אבל הנקודה המרכזית היא פשוט לזכור שעבדים היינו. אבל השאלה היא, שאני שואל את עצמי, בעצם העבדים היינו לא אנחנו, אלה שהיו לפנינו, אלה שהיו שם במצרים, כן? אז זה לא אנחנו. אני נולדתי לא בעבדות, במדינה שלא הייתה בעבדות, לא נולדתי במצרים, אבל אנחנו חוגגים את זה, עבדים היינו. אבל לפעמים, כשאנחנו נכנסים לחגים של מדינת ישראל או של העם היהודי, לא מבינים כל כך את המשמעות הסופית של הדבר. ואז אמרתי השבוע, שאנחנו חגגנו את חג הפסח בבית, אמרתי, יש אנשים שחוגגים את החג ובאים כאילו, הכל בכאילו, בדרך כלל, אני לא אומר על רובם, אבל בדרך כלל זה הכל בכאילו, לוקחים את הספר, לוקחים את ההגדה ומתחילים לשיר שירים, וזה כאילו הכל שמחה, כן? זה שעה, שעתיים, שלוש שעות לפעמים, והכל שמחה, הכל יפה, הכל סבבה, עבדים היינו, אנחנו כבר לא שם, אבל למחרת בבוקר חוזרים לשגרה. ומה התקווה היה לאלה שהעבדים היינו? יכול להיות שיש גם ביקוחים למחרת בבוקר, ועוד הפעם בעיות, ולהתמודד עם הנושא של ארנונה שלא קיבלנו הנחה, ואת כל מיני דברים, שבאמת אנחנו כן, איך שהוא יש עבדות במקום שאנחנו נמצאים בו היום. היום אנחנו איך שהוא עבדים על משהו אחר, אבל לא עבדות במצרים. אבל רק חוגגים את זה שהעבדים היינו. כן? ואז אמרתי גם כן, באותו ערב שהיינו בבית, שרואים את כל השמחה של ערב פסח של המשפחות הלא מאמינות בעיקר, שזה חג פשוט דתי. אין משמעות שם. בכל שנה חוגגים את אותו הדבר. בשנה לאחר שנה לאחר שנה לאחר שנה. וללא תקווה. כי הם לא הצליחו עדיין לראות ולחוות את המשמעות האמיתית שאנחנו באמת קיבלנו כחסד. כי מי שבאמת יודע שישוע הוא המשיח, שאלוהים שלח את בן היחיד כקורבן, ושהוא באמת מקיים את ההבטחה בתקופה של חג הפסח, אז מביא את המשמעות לחג לגמרי. בלי ישוע, זה רק טקס דתי נוסף. זה הכל. ואז זה חג שהיא חג בעצם מתה. כן? ולפעמים אנחנו מאמינים, נופלים בחג, שרוצים לחוג כמו שהתרבות חוגג, ואיכשהו מכניסים את דברים לחג של משמעות שהוא ישוע, מכניסים שם את דברים שהם לא קשורים לישוע בכלל. ואז מערבבים את הכל ועושים בעיה עוד הרבה יותר גדולה. שלא מאמינים יוצאים מבולבלים, וגם המאמינים יוצאים מבולבלים. אז אנחנו צריכים באמת ללמוד ולדעת איך ומה המשמעות לנו כמאמינים יש לחג הפסח. בספר ויקרא,
בפרק 23, ביקרא. בספר ביקרא, בפרק 23, אלוהים נותן למשה לדעת, שמשה ייתן לעם שלו, לעם ישראל, לדעת את כל המועדי, כל החגים שהעם הולך לחגוג, ולפחות את מה שאלוהים אומר לעם כן לעשות, להפריד מכל השנה, מכל נאמר 12 חודשים, אתם באמת תחלקו את זה בשבע חגים מיוחדים. אז הוא מדבר על שבע חגים בספר ויקרא, שמתוך שבע חגים האלו, יש לנו שלוש שהם היו צריכים להיות מה שקראו לזה חגי רגלי. שאז כל עם היהודי, כל עם ישראל, איפה שהיה, אפילו בתקופה של בית המקדש הראשון, איפה שהם היו חיים בגרים, היו צריכים לעלות לירושלים. כן? שזה היה חג פסח, חג שבועות וחג הסוכות. אלה היו שלוש חגי רגלית. מתוך שבע יש לנו פה שלוש. שאלה חובה לעלות לירושלים. עכשיו, מתוך פסח, יש לנו גם שלוש, שלפעמים לא כולנו יודעים שיש בתוך פסח שלוש חגים של ספר ביקרא, פרק 23. למשל, יש לנו את פסח עצמו, כן? שזו חג בודד שאלוהים אומר לעם ישראל, זה חג אחד. יש לנו את חג המצות, שזו חג נוספת. זה חג אחר. זה לא שמגיע פסח, כולנו אוכלים מצות בגלל פסח. זה נכון, אבל זה חג נוסף. כן? מתוך ביקרא 23. ואז יש לנו עוד חג שהוא מוסיף להם, גם בספר ביקרא 23, פסוק 10, למי שרוצה לרשום. פסוק 10 כתוב שם, ברגע שאתם תיכנסו לארץ המובטחת, לארץ ישראל, אז אתם צריכים לקחת מהקציר הראשון, ואז להביא לכהן, כן, את התרומה, זה שמסיסים, המעופף, נעופף, כזה, משהו כזה, כן? ואז זה נקרא בעצם החיטה או התרומה הראשונה לאחר תקופה שלא היו חמץ. וזה, קוראים לזה, בכמה תרגומים, קוראים לזה ביקורים, גם כן. כן? עכשיו, ישוע, בואו נלך מהר מאוד לספר, ראשונה אל הקורינטים, פרק 15, פסוק 20, ראשונה אל הקורינטים, אני דווקא פותח מהברית החדשה, מתחיל מהברית החדשה, אבל עכשיו נלך לברית הישנה. ראשונה אל הקורינטים, פרק 15, פסוק 20, כתוב, אבל כעת המשיח קם מן המתים, ביקורי כל ישני אפר. ומאחר שמע בדבר על ידי העם, האדם, סליחה, גם תחיית המתים היא על ידי אדם. שכן כמו שבאדם הכל מתים, כך גם המשיח הכל יחיו. אך כל אחד כסדרו, ראשון הוא במשיח, אחרי כן בבואו השייכים למשיח. כלומר, ישוע גם מקיים את החג השלישי שתוך שבעה ימים של תקופה של פסח. הוא בעצם הבחור של התחייה. את כל אלה שהאמנו שהוא קיים המשיח, גם נחיה חיים של תחייה, כי הוא הראשון, הוא הבחור. הוא בעצם התרומה, וכתוב שם בספר ביקרא, שזה מאוד מעניין, שבאותו יום שהיו צריכים להביא אצל הכהן, הכהן הוא היה צריך להקריב שק בן שנה. שבעצם לאלוהים כתוב, להקריב את השה לאלוהים. אז בעצם ישוע, שהוא קם לתחייה, זו היה הקרבה לאלוהים. ואז בעצם הוא נותן לנו את הדלת החדשה.
שעד לשם היינו חוגגים את החיים של עבדים היינו. אבל משם זה כבר נגמר. משם כבר הכל חדש. זה פרח חדש לגמרי. מבינים עד לפה? זה פרח חדש לגמרי. ועל זה אנחנו נתמקד היום, כי זה בעצם המשמעות של חג הפסח. זה ישוע. ישוע מקיים שם, בתוך החג הזה, שלוש, בכל השלוש החגים האלו, ישוע עצמו הוא מקיים את ההבטחות. הוא הפסח, הוא החג המצות, והוא הביקורים. זהו. הוא עושה את שלושתם. עכשיו, אם אנחנו הולכים לסיפור, והולכים לאחור, אנחנו רואים שם שבעצם ממה בעצם זה בא המילה הפסח. כי שחוגגים פסח, אפילו לא רואים פסח בכל מקום, פסח, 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 אבל לא יודעים, חושבים שאולי פסח זה השם של החג, אבל זה נכון שזה השם של החג, אבל מאיפה בא המילה הזאת פסח? נכון. זה ייפסח. אני חיפשתי במילון העברית לבדוק מה היה לי מאוד קשה למצוא, כי כל מה שמוצאים שם במילון העברי זה משהו קשור לחג. אבל מצאתי אחד, שזה המילון העברי של האוניברסיטה שם בירושלים, שהוא אומר, פסח זה דומה או מילה נרדפת לדלג. לדלג. נכון שאתם היום נכנסים לאתר האינטרנט, ואז אומר לכם למטה דילוג, כאילו לעבור על זה, כן, תעברו, לקפוץ מהדף הזה. במילים אחרות, זה כמו העברית המודרני של פעם זה היה ייפסח. כי זה שתי מילים, ישוע, או אז זה היה המלאך, שהוא היה צריך לבוא בעצם במכה העשירית, במכה האחרונה של מצרים. אלוהים ציווה לאנשים שלו שם במצרים, דרך משה, שהם היו צריכים לקחת דם של שה. כן, זוכרים את זה? מכה העשירית, אנחנו השבוע חגגנו את זה, כן? זה כבר פה בראש. ואז לקחת, אז הבעל, המשפחה ואת כל האלו שהיו צריכים לאכול את הזה, והיו צריכים לקחת מאדם ולשים על המשקוף ועל המזוזות של הדלתות, כן? שזה היה הסימן. ושהמלאך המוות ובא ורואה שיש את הסימן של דם בדלתות של האנשים שהיו שם עבדים, אז הוא פשוט... מה הוא עושה? הוא פסח. כלומר, הוא עובר, הוא מדלג אליהם. הוא עובר מעליהם וממשיך. משם זה בא המילה פסח. ולמה המלאך, כלומר בעצם, פוסח אותם, עובר אליהם, כדי לא לברוע את אלה שנמצאים בתוך הבית? כלומר, כדי להגם, אדם מגן את מי שנמצא בתוך הבית. ויש בזה משמעות מאוד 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 עמוקה, שאין לנו היום זמן כדי לעבור על כל החומרים האלה, אבל יש משמעות מאוד עמוקה. אם אנחנו הולכים לברית החדשה, אנחנו צריכים להבין מה המשמעות של דם של ישוע. שמאוד עמוק את מה שהוא עשה שם. עכשיו, כתוב שם שבעצם בחג הפסח, כמו שאמרנו, היו צריכים לשים את הדם. בשמות 12, פסוק 14, אומר לנו שאחר כך אלוהים מצווה את העם שלו, שצריכים לקחת את היום הזה, ברגע שהם יוצאים ממצרים, לקחת את היום הראשון של החודש, ניסן, אביב, וזה יהיה ראש לשנה, ראש חודשים הבאים, וזה יהיה החג הראשון משלושתם. פסח זה יהיה החג הראשון משלוש חגים רגלי לירושלים. אחר כך, כן? שאז מגיעים לירושלים, בבית המקדש שיהיה שם. אבל בעצם פסח זה החג הראשון של הלוח הזמנים של אלוהים. ואז הוא אומר שבחג הזה,
אנשים מה צריכים לעשות? לחגוג. פשוט לחגוג. אלוהים אוהב שאנחנו חוגגים. לפעמים אנחנו רואים מאמינים כאילו עצובים, אבל אלוהים אומר לא, תחגגו. זה חג. כתוב פה, והיה היום הזה, ב-14, שמות 12-14, לכם לסיחרון, וחגגתם אותו חג לאדוניים, לדורותכם, חוקת עולם, תחגגו. כלומר, לחגוג. לחגוג. לעשות חג. יש כאלה שאומרים, לא, החג הזה פג תוקף. זה לא לנו, כן? זה לאלה שלא מאמינים בישוע, אבל זה לא נכון. כי להפך, ישוע מביא את המשמעות של החג הזה. איך זה אלוהים לא ירצה שאנחנו נחגוג את החג? בטח שצריכים לחגוג את החג הזה. עם ההבנה הנכונה אבל, כן? אבל אלוהים אומר לנו כאן פסח זה חג כדי לחגוג עד הסוף. לא לעצור. הוא לאט לאט יגלה לנו את דברים שאנחנו היום רואים את מה שהוא עשה כדי שאנחנו נחגוג את זה בצורה נכונה. ובכל חג, מה יש בכל חג? אני שואל. כן? שאנחנו הולכים לחתונה. הדבר הראשון שרואים, חוץ מהאנשים איך לבושים, כן? תראה איך היא לבושה, תראה איך הוא לבוש. חוץ מכל זה, מה רואים? האוכל, נכון, השולחנות, איפה אני אשב? ומה האוכל? מנסים לבדוק את התפריט. מה יהיה? האם באמת שווה לשלם פה את ההזמנה הזאת שקיבלנו מהחתונה הזאת, או שפספסתי פה כסף? הנה, בכל חג יש אוכל. ואז אלוהים אומר להם, חבר'ה, יש פה אוכל. עכשיו, אתם צריכים לשחוט שה, ואז הוא מסביר להם איך לעשות אותו ולאכול אותו. ולא צריכים ליישר מהשה הזה שום דבר. עד למחרת בבוקר כתוב, בין שני הערבים, בין הערב של 14 לניסן ול-15 לניסן. הם היו צריכים לאכול את זה. ואם השהו היה יותר מדי גדול, פשוט להזמין את השכן מליד. ואז להביא אותו, אבל צריכים לאכול את הכל. אפילו מדבר שם על כל מה שיש בפנים לאכול, כן? אבל לאכול את הכל. אוכל. וגם אפילו הוא אומר שבאותם ימים יש לאכול לחם, איזה לחם? מצות. כלומר, ללא משהו שמביא לזה להוציא החוצה, כן? בלי החומץ, בלי החמץ הזה. עכשיו, יש עוד דבר נוסף שהיה צריך להיות בחג הזה. אמרנו שהיה צריך להיות חג, לחגוג. דבר שני, אמרנו שצריך להיות אוכל, אבל באוכל, מה, זה כבר אמרנו, מה יש? זה. כלומר, זה היה משמעות. בכל חג יש משמעות של אוכל. פה, בחג הפסח, המשמעות של האוכל זה לא היה רק את המצות, זה היה זה. אז זה בעצם המשמעות של אוכל. וזה מעניין מאוד שכבר מהרבה מאות שנים אחורה, מאז עובדם של בית המקדש השני, אין לנו כבר שה בשולחנות של פסח. יש כל מיני דברים. אפילו הוסיפו שם ביצה, משהו שלא בתנ"ך. אני לא יודע אם אתם ידעתם שזה לא, הביצה זה לא מהכתובים, כן? אז זה לא שם. בדרך כלל שמים ביצה שם, אבל זה לא קשור. זה משהו אחר. אפשר לראות את זה אחר כך, אבל היה מין ביקוח אחרי, בתקופה של בית המקדש השני, שהוא נפל, ואז הכהנים, ומה עושים, והרבנים נכנסו, והגיעו למסקנה, נביא ביצה. אבל זה לא היה משהו שאלוהים אמר לעם ישראל בעבר, בספר שמות. אז בעצם, את מה שיש לנו פה, יש שלוש הנקודות האלו. אגב, האם אתם ידעתם שבטח שכן אתם יודעים, אבל לי חייב לומר, לשאול האם אתם ידעתם, כן? כי זה כתוב.
אבל בטח שאתם יודעים שכל מכה שאלוהים בעצם נותן למצרים, זה היה בגלל שהם בנו לעצמם אל משלהם. ובכל אל משלהם, אתם יכולים למצוא את זה בספר דברים, ובכל אל משלהם, אז אלוהים בא ושולח מכה. אתם לאל הזה אמרתם שהוא אל של החיות, אז הוא מקבל מכה. זה לא אל של חיות. אתם חשבתם שזה אל של החיים, של התחייה, גם זה לא אל של החיים של התחייה. נותן מכה. אני האל אמיתי. זה מה שבעצם אלוהים מוסר כמסר למצרים, וגם לעם ישראלי, כלומר לעם היהודי שהיה שם, לעם העברי, יותר טוב לומר, שהם היו שם אז עבדים. כלומר, המסר זה היה לשניים, שבאמת הוא האל האמיתי, ולא את כל אלה שאנשים בנו לעצמם. אז בעצם זה היו העשר המכות, ואת כל העשר המכות האלו, אלוהים שולח אותם בכוונה. עכשיו, שאנחנו חוגגים, כמו שאמרתי, חוגגים את חג הפסח הזה, ושעושים את כל מה שאנחנו עושים, זה באמת כדי לזכור את מה שאלוהים הצליח לעשות עם העם שהיו במצרים. אבל אנחנו יצאנו משם. אנחנו רואים שאת כל ההיסטוריה, העם מגיע לארץ המובטחת, והשנים עברו, ואלוהים מגלה את עצמו לעם, נותן להם את ההנחיות, נותן להם את ספר התורה, ונותן להם את כל הכללים, ואת כל איך להתנהג, איך לאכול, איך לחוג, כל ההמשך הזה, כן? נותן לאלוהים. ואז בנו בית המקדש, ואז באו הכהנים, ואז את הכל. ואז באו המלאכים. את כל מה שאנחנו שמענו בהיסטוריה, זה בא אחרי זה. אחרי התקופה של המצרים. כן? עכשיו, כשאנחנו בעצם מגיעים לתקופה של ישוע, שם את הסיפור הזה מתחיל לקבל משמעות. אנחנו קראנו בהתחלה בספר אל הקורינתים, שראינו שישוע הוא הבכור של התחייה. כן? הוא הראשון. זה ישוע. ואז אחר כך כל אלה שהאמנו בו, במשיח. אתם זוכרים שאז, שהיו צריכים להביא את הסלע כהן, שכבר היה שם בירושלים, הם היו צריכים להביא אותו בעשירי לחודש ניסן. ושיתחילו לבדוק אותו, האם באמת ראוי שיקבל שחיטה. ביום 14, בין השני הרבים שצריכים לאכול אותו. לפני כ-2,000 שנה אחורה, ישוע, יום עשירי לחודש ניסן, בשנה שהוא היה שם, הוא עושה את הכניסה לירושלים. ואז כשהוא מגיע לשם, הוא מגיע להר הזיתים, והוא מתחיל להיכנס לירושלים. אנחנו יכולים לראות את זה בספר לוקאס 19, פסוקים 42 למעלה, עוד קדימה. ואז שישוע נכנס לשם, מתחילים לעשות בדיקות כלפיו. מתחילים לבדוק אותו. אז הוא בעצם הולך לדעת שהוא הולך להיות הקורבן של הפסח. הם היו צריכים לבדוק את הקורבן. ומתחילים לבדוק אותו אחרי שמביאים אותו לכהנים. בעשירי לחודש ניסן. ומשם מתחילים לבדוק את ישוע. סוחרים שבאו והתחילו לשאול אותו שאלות. ובאו הפרושים, ובאו הסדוקים, ובאו האלה שגם היו יחד עם מורדוס. אז התחילו לשאול אותו שאלות. בעצם התחילו לבדוק אותו כדי להביא דברים, שיהיה נתונים לכהן. ולת כל החבר'ה האלו שהיו שם בסנהדרין, כדי לדעת באמת האם הוא קדיש או שלא. אז רצו בעצם להפיל אותו, אבל לא הצליחו להפיל אותו. לא הצליחו למצוא בו משהו שהוא לא טוב. אז ישוע הוא היה בעצם הקורבן האחד והאמיתי. עכשיו זוכרים שהיה משהו גם כן בספר מתי,
אתם יכולים לקחת ספר מתי פרק 26, פסוק 2. כתוב, אתם יודעים כי בעוד יומיים הפסח בא, ובין העדיים יימסר להצלב. כלומר, הוא ידע שהוא הולך להיות צלוב, שהוא הולך להיות בסופו של דבר הקורבן האמיתי. ואז בחג הפסח הוא אומר לתלמידים שהם היו איתו, שאגב, התלמידים שעוד היו איתו עד אותו רגע, הם לא ידעו ולא הצליחו לראות שהוא הקורבן של פסח. הם לא הצליחו לראות את זה. הם לא הצליחו לראות את המשמעות שהקורבן יחד איתם. אפילו שהוא ישב איתם בערב החרום, שלא עם התלמידים, אז הוא אומר בספר לוקאס, אנחנו ממשיכים בספר לוקאס פרק 22, פסוק 15, אמר להם, נחשפתי לאכול איתכם את הפסח הזה לפני ענותיי. כלומר, כמה רציתי לאכול את הפסח הזה לפני שאני לא הולך לאכול עוד איתכם. מאוד רציתי לאכול את הפסח איתכם. מאוד. מאוד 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 מאוד. והם עד לשם הם לא הבינו מה הכוונה שלו. אפילו אתם זוכרים שהיה אחד שהיה לו נשק. ואז שהם הלכו לגת שמנים. הזה שהיה לו נשק, הוריד את האוזן של מישהו. כי הם לא הצליחו בעצם עד לשם לראות שהוא היה המשיח. הם חשבו שהוא היה מישהו שהולך להציל אותם מעבדות הרומאים. כבר לא של מצרים, אלא של הרומאים. הם רצו מנהיג. העם אז בזמנו זה היה תחת עבדות הרומאים. ואז הם היו צריכים מנהיג. הנה, מצאנו אחד. זה יהיה המנהיג שלנו, שהולך להושיע אותנו מעבדות הזה. ואז אנחנו נוכל שוב לעשות את מה שהיינו עושים לפניכם. ירושלים היא שלנו, והכל יהיה שלנו עוד הפעם, ולא עוד רומאים קם למקום הזה. אבל הם לא הצליחו לראות שזה לא היה הכוונה שלו. הכוונה שלו זה היה משהו רוחני שהיום אנחנו כן יכולים להבין. למה? אתם יודעים שהכתובים, שאנחנו רואים את הכתובים, שאנחנו קוראים את הכתובים, הכתובים זה כתובה, וזה בעצם נמסרה דרך אלוהים, שזה רוח בשביל רוחות שאנחנו נבין. כן? כי אם אנחנו מנסים להבין את הכתובים דרך בשר, בדרך מחשבות, אנחנו לא נצליח. אנחנו יכולים להביא את האדם הכי שיודע לחשוב הכי טוב, המתמטיקאי, הפיזיקאי הכי טוב, שהוא לא יכול להבין את הכתובים אולי. ואם אנחנו מביאים מישהו שהוא מאמין, שלא יודע אפילו אולי לספור אחד בעוד אחד, יודע לפרש את הכתובים, למה? כי זה רוח דרך רוח. והכתובים זה נכתבה דרך רוח בשביל רוחות, לא בשביל מוח. זה לא עם מוח. לכן שאנחנו הולכים ומנסים לחשוב למה זה כתוב ולמה, עדיף לעצור ולהתפלל. רוח הקודש תעזור לי להבין את מה שכתוב כאן. כי אני, עם המחשבות, אני לא מבין. זוכרים את פולוס השליח, שהוא עמד לפני הקורינתים, הוא אמר, אני פה עומד. במילים אחרות, הוא כולו רועד שם. כי הוא אמר, אני לא מביא דבר מבני אדם, אלא את ישוע הצלוב. ואז משם המסר זה יצא עם גבורה. בעצם זה הסוד של הדבר. הסוד של הדבר זה רק להבין שישוע הוא כן הקורבן האמיתי, והוא זה שהצלוב ועדנו. כתוב בספר יוחנן 1, פסוק 29,
אמרנו שבחג הפסח היינו צריכים להיות חג, היה צריך להיות חג, היה צריך להיות אוכל, והיה צריך להיות שה. אמרנו שהוא אומר בספר מתי, החג מתקרב בעוד יומיים. אחר כך הוא אומר, כמה מאוד רציתי לאכול איתכם את הפסח, כלומר יהיה אוכל. ואז אחר כך הוא אומר, כאן, לא הוא, אבל יוחנן אומר, בפרק 1, פסוק 29, למחרת ראה יוחנן את ישוע, ולקראתו, אמר, הנה, שה אלוהים, הנושא חטאת העולם. יש לנו שה. לא היינו צריכים עוד שה. יוחנן פה אומר לנו את זה. עכשיו, אתם יודעים, יש משהו מאוד מעניין בכתובים, שאני רוצה להזמין אתכם לבוא לשם, כי זה מאוד מעניין. בספר יוחנן, פרק 6, וגם אני כן מבקש מכם שתקראו את זה בשפה משלכם, פרק 6, בפסוק 53, אם אני נמצא שם. אמר להם ישוע, אמן אמן, אני אומר לכם, אם לא תאכלו את בשר בן אדם ולא תשתו את דמו, אין לכם חיים בקרבכם. האוכל את בשרי והשותה את דמי, יש לו חיי עולם, ואני אקיים אותו ביום האחרון. כי בשרי הוא מאכל אמיתי, בדמי הוא משקה אמיתי. האוכל את בשרי ושותה את דמי, שוכן בי ואני בו. אתם יודעים שישוע אמר את מה שהוא אמר שם, זו היה אפילו היום, יש אנשים שמאוד מאוד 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 קשה לקבל את זה. מאוד. מאוד. הוא לא מדבר על סעודת האדום פה. כן? שהרבה אנשים חושבים שזה מדובר על סעודת האדום. זה בא אחר כך. פה זה היה לפני הסעודה האחרונה שלו עם התלמידים. זה היה כמעט 3 שנים אחר כך. זה לא הסעודה שהוא יושב עם התלמידים. את מה שהוא אמר כאן זה הרבה יותר לפני. מאותו ערב שהוא ישב עם התלמידים. עכשיו, הוא נותן משהו מאוד מעניין. וכמו שאמרתי, הכתובים הם כתובים כדי לפרש ולהבין אותם דרך הרוח, אחרת אין לנו הבנה בזה. ויש הרבה מאוד אנשים שלא מצליחים להבין, ולפעמים עושים מה? עדיף לדלג על זה, כי לא כל כך מובן את הנקודה הזאת. מה זאת אומרת לאכול את הבשר? אפילו את אלה שהיו שם אמרו, על מה הוא מדבר פה? זה דבר חזק הוא אומר פה. לאכול את הבן אדם ולשתות מהאדם שלו. מה זאת אומרת? מה אנחנו פרה-היסטוריים, אוכלים אנשים? כן, מבינים? כלומר, את מה שהוא אמר שם, זה היה משהו מאוד חזק בשבילם. לא כולם הצליחו להבין שם, אבל בכתובים תמיד, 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 אלוהים אף פעם, אף פעם, אף פעם משאיר שם סתירה בכתובים. אין סתירות. כשהוא פותח משהו פה, הוא הולך לסגור אחר כך גם. ואנחנו צריכים, כשאנחנו רואים את הכתובים, צריכים להבין את כל הקונטקסט, כלומר את כל ההקשר. ואם אנחנו קראנו את מה שקראנו, אני מבין את החלק האחרון שלו כאן, שכתוב שוכן בי ואני בו. שמתם לב? כותב, שם כתוב, מי שאוכל את הבשר ושותה מן אדם, אני שוכן בו והוא שוכן בי.
איך נוכל להבין את זה? מה זאת אומרת? יש לנו דו-הסדדי. ברגע שאני משתתף פה, אז אלוהים קם בעניבו. מבינים? אני רוצה לבלבל אתכם. עכשיו אני מנסה להבין כאן, האם זה מדובר בסעודת האדון, ברגע שאני אוכל את הלחם, בשוטה, בסוחר, את מוות אדוננו, עד שיבוא, האם זה בעצם המשמעות? כן? אז זה לא המשמעות. הכתובים לא מלמדים שזה בעצם המשמעות, שאני בא ואוכל את האוכל ושוטה מן הכל. אני שם סוחר משהו אחר. סוחר את המשמעות של הפסח, שהוא היה הקורבן, כן? עד כי יבוא, כתוב לנו אחר כך. זו בעצם תזכורת. אבל זה לא הסעודה, זה לא נותן לי להכניס את אלוהים פנימה. מבינים? הסעודה בעצם זה לא הסימן של להושיע אותי. זה לא הסעודה. מבינים? זה לא דרך הסעודה שאני מקבל את ישוע, במילים אחרות. אז זה לא זה. זה לא שאני אוכל אותו ושוטה. אז מה שאני עושה שם, זה פשוט סימן עד כי יבוא. אני סוחר את מוות האדוננו עד כי יבוא. בעצם, כדי שאני אבין איך זה בא על ידי ביטוי שהוא שוכם בי ואני שוכם בו, זה הסוד. אז אנחנו יכולים לגלות שאלוהים נותן לנו תשובה. איפה נותן לנו תשובה של הנקודה הזאת? ודעתי זה פשוט אחד מהנקודות החשובות ביותר כאן. בראשונה של יוחנן. שם יש לנו את התשובה הזאת. ראשונה של יוחנן, פרק ד', פסוק 15. כתוב שם, כל המודה כי ישוע הוא בן אלוהים. מה כתוב? אלוהים שוכם בו, והוא ואלוהים. כל המודה כי ישוע הוא בן אלוהים. אני לא יודע אם אתם הצלחתם להבין את מה שאני מנסה לומר כאן. אתם לרגע מסתכלים. תחשבו, כל המודה כי ישוע הוא בן אלוהים, אלוהים שוכם בו והוא ואלוהים. כלומר, איך זה שבא על ידי ביטוי שהוא שוכם בי ואני שוכם בו, בגלל שאני מודה, לא בגלל שאני שותה ואוכל, בגלל שאני מודה ועובדה שישוע הוא בן אלוהים. קיבלתי ישוע. ואז הוא שוכם בי ואני שוכם בו. בגלל שאני מודה שישוע הוא בן אלוהים. כדי להגיע לנקודה הזאת, אני צריך לדעת שהוא היה בעצם הקורבן האמיתי של חג הפסח הזה. שהוא באמת, בעצם, הוא היה זה שמקיים, ולא רק אנחנו יכולים לזכור שהוא מוציא אותנו מעבדות הפיסי, אלא גם אנחנו מבינים את המשמעות הגדול ביותר שהוא מוציא אותנו מעבדות המוות. כי היה מגיע לנו מוות. בדרך המוות שלו, ותחייה מן המתים, קיבלנו חיים חדשים. ואם אני מודה שישוע הוא בן אלוהים, אז אלוהים חייבי ואני חייבו. אחד אנחנו בו. עכשיו, זוכרים, שישוע, אלוהים בעצם הוא רימז בעבר, באותו זמן, שאנחנו חוגגים, בגלל זה, למה זה כל כך חשוב להבין את המשמעות של חג הפסח. ואותו זמן שאלוהים אומר, תיקחו את הדם, יש אני מקווה שיצליחו לראות את זה, אולי אפשר לחוות פה כדי שיראו, יש מין סרטון כזה, שאני רוצה להראות לכם, רגע, עוד לא להפעיל אותו, בואו נחכה. יש מין סרטון כזה, אני רוצה שאתם באמת תשימו לב על הסרטון הזה, כי אלוהים איך שהוא, לפי דעתי, הוא רימז להם שם בעבר, איך זה יהיה בעצם המוות של השה והקורבן האמיתי הוא חד ולתמיד.
תראו. לכם שם? זה עניין של כמה שניות. אין בזה קול, אבל אני רוצה שאתם תראו. ותנסו לדמיין. בספר שמות, אנחנו ראינו, בספר שמות י"ב, פסוק 7, כתוב שאנחנו צריכים שהעם אז היה צריך לקחת דם. זוכרים שאמרתי לכם? ואז לשים על מזוזות של הדלתות. תחשבו שזה דלת מן התקופה. והם היו צריכים לשים שם גם על המשקוף. עכשיו, אם שמתם לב שהמשקוף גם יורד דם למטה. עכשיו, זה היה הדם של לשה. ואז המלאך הוא בא ורואה את הסימם ולא נוגע בפנים. עכשיו, תחשבו על ישוע. יש לו בידיים סימנים של הצלבים. יש לו ברגליים סימנים של הצלבים, ויש לו את הכתר שגם מוציא ממנו דם. זה הקורבן האמיתי של פסח. זה הקורבן האמיתי. לכן, שאנחנו נצליח להבין פה, כמו שכתוב, כל המודה כי ישוע הוא בן אלוהים, אלוהים שוכן בו והוא באלוהים. ואז אנחנו מבינים את המשמעות האמיתית של הקורבן הפסח. ישוע בעצם שילם את המחיר הכבד והגבוה ביותר. אבל אתם יודעים מה? כתוב לנו שהוא אמר שכמו שהוא עומד ליד האב, כן, הוא בא והוא עשה משהו פומבי. את מה שהוא עשה כאן על הצלב זה היה פומבי. הוא לא עשה את זה בסתר. ואולי זה חסק את מה שאני הולך לעשות, לומר כאן. אבל אנחנו לא צריכים להיות תלמידים של ישוע בסתר. הוא עשה את זה פומבי, ואז אנחנו צריכים להודות פומבי שישוע הוא הקורבן האמיתית. ואז הוא מביא את המשמעות האמיתית של חג הפסח, ובעצם של חג המצות, ואז הוא הפך להיות הראשון של התחייה, ואחר כך כולנו נחיה חיים חדשים יחד איתו. אז אני רוצה פשוט רק להתפלל, לסיים בתפילה. אני חושב שיש לפרק פה דברים בינתיים. אז אם יש, פשוט רק לפרק, כי אני יודע שיש משהו עם הילדים. אבל אני רק רוצה להתפלל עבור, אתם יודעים שבדרך כלל התיירים מגיעים לכאן, אני אספר סיפור מאוד קצר קטן. בדרך כלל שהתיירים מגיעים לכאן, אנחנו לוקחים אותם לנחר ירדן. אנשים שהם בדרך כלל הם עשו את הטבילה משלהם בבתים שלהם, או בקהילות שלהם, או מקומות משלהם בחול. אבל כשהם מגיעים לכאן, למדינת ישראל, ורואים את הנחר ירדן שם, הם רוצים להיכנס לשם למים, כי הם רוצים לחוות. יש כאלה שהולכים לעשות, כי אז מה שעשיתי פעם, זה לא היה אמיתי, זה היה תחת לחץ. או בעצם זה לא שווה, כי לא היה באמת משהו עם משמעות עמוקה. אבל עכשיו אני מבין הרבה יותר טוב מי זה ישוע בשבילי, אז אני רוצה כן לעשות טבילה. יש מישהו כאן שהולך לעזור לפרק את הבמה בינתיים או שלא? אחר כך? לא, אחר כך? אוקיי. ואז, כשאנחנו לוקחים אותם לשם, אז הם עושים את הטבילה. עכשיו, את הטבילה שהם עושים זה לא שמבטל את הטבילה הראשונה, שאם באמת הם עשו את זה אמיתית, אבל כן מקיים את הטבילה האמיתית, אם הקודם זה לא היה אמיתי. מבינים אותי? אז בדרך כלל, מה שאנחנו קוראים לזה חידוש, טקס חידוש טבילה במים. עכשיו, בדרך כלל, אנחנו חשבנו שקיבלנו את ישוע. חשבנו
עודנו אותו, שאמרנו, הוא המשיח שלי. הוא אדון האדונים, והוא המלך המלכים. אבל לפעמים, אנחנו נמצאים או התרגלנו ללכת לקהילה, כי זה עוד זמן של סוף שבוע, או שאנחנו נולדנו במשפחה של מאמינים, ואז ככה מתנהגים כמאמינים וממשיכים להיות מאמינים. או שהרמתי יד באיזשהו כנס בזמנו, וחשבתי שבאמת זה רק לקבל ולדעת את העובדה. אבל לפעמים מוצאים את זה אולי בגלל מהירות, או בגלל לחץ, או בגלל עם חוסר ההבנה, לפעמים. אז מה שאני רוצה לעשות כמה בוקר, זה רק להתפלל כדי לחזק את העמדה משלכם, את אלה שבאמת אומרים, אני מאמין שישוע הוא בן אלוהים, והוא שוכן בי, ואני שוכן בו. ואם יש מישהו כאן שהוא לא מאמין שישוע הוא בן אלוהים, אז אנחנו נתפלל שישוע או שאלוהים הוא יראה את עצמו למי שעוד לא מקבל אותו כמו שהוא. כמו ששמענו, הוא הקורבן האמיתי. אז אני רוצה כן לחזק ולהתפלל עבור אלה שאולי אף פעם התפללתם את התפילה הזאת, אבל יכול להיות שהיום זה הולך להיות אחד מהתפילות החשובות ביותר של אורחים מהחיים. שמענו ששבוע הבא יהיה משהו מיוחד. יכול להיות שהיום את התפילה הזאת מביא אתכם לשבוע הבא למשהו מיוחד הזה. לקחת את ההחלטה הנכונה הזאת. אז בואו נתפלל. ואם מישהו רוצה לעמוד, לעמוד, מישהו רוצה לשבת, לשבת, רק נתפלל. אבל אנחנו מודים לך. תודה, אדום, שאתה שלחת את ישוע, אדום, למות עבור כל אחד ואחד מאיתנו. זה, אדום, היה מגיע לנו רק מוות, אדום. והיינו מנותקים לגמרי, אדום, אם אתה לא היית שולח את בן היחיד, חסד כלפינו, אדום. תודה, אדום, שאתה באמת מקיים בישוע את כל ההבטחות שנכתבו בשבילנו היום. תודה שאתה נותן לנו את ההבנה, אדום, לדעת שבאמת ישוע הוא המשיח. ביום אנחנו רוצים להכריז שוב פעם עם הביטחון, אדום, שישוע הוא כן המשיח. שישוע, אדום, הוא כן הקורבן. שישוע אדום הוא כן הזה ששילם את המחיר. שישוע אדום הוא כן הזה שמחבר אותי אליך, אדום. שישוע הוא כן אדום זה שבעצם שילם את המחיר הקבוע, מוציא את החטאים שהיו מגיעים לי, אדום, את כל המחלות, את כל המוות, אדום. הוא דרך הניצחון שלו, בצלב ובתקומה מן המתים, אדום, נותן לנו חיים חדשים, חיים נסחי, אדום, חיים עם מלא תקווה, אדום. אדום, תודה לך באמת, תודה לך, אדום, כי היום אנחנו מכריזים שהוא המשיח, הזה ששלחת אותו עבור כל אחד ואחד מאיתנו, אדום. אנחנו מודים לך, אדום, בשם ישוע, אמן. אמן. Amen.